קודם כל, גם מה שעבר לא יושם על פי הוראות. הפנסיה של כל מי שפרש מיולי 2017 הייתה צריכה לגדול. הם לא מקיימים את ההוראות. יש דרך לחשב ריבית תחשיבית. הריבית התחשיבית היא מה שקובעת את הפנסיה ואת עלויות הביטוח. כל מי שפרש לפנסיה מיולי 2017 מקבל פחות פנסיה ממה שמגיע לו, כי הם לא מקיימים את ההוראות. כל עלויות הביטוח שכל החוסכים בקרנות הפנסיה משלמים מיולי 2017 ועוד מה נדרש, כי הם לא מקיימים את ההוראות שכבר נקבעו. התוצאה של הדיון הזה שנוגעים ופותחים את מודל הבטחת התשואה, ואני מחכה לזה עוד מאז. התוצאה של הדיון היום, או הדיון האמיתי שצריך להסתיים, אחרי שגורמים לתפור מחדש את התקנות, היא שכל אזרח במדינת ישראל שיוצא לפנסיה צריך לקבל תוספת פנסיה של 6.5%. זו התוצאה שצריכה להיות לדיון הזה. לא, סגרנו מסלולים, שיחקנו במסלולים, 50 פלוס או מינוס, אזרחי מדינת ישראל יכולים לקבל עוד 6.5% תוספת פנסיה, 6.5%. סליחה, תודה מרשמת. אתה צודק וסליחה. יש תוספת פנסיה שמגיעה לציבור שאפשר לתת אותה. היא לא דורשת שקל מהמדינה, שקל מהחוסכים, שקל מהמעסיקים, כלום. חלקה כבר הייתה אמורה להינתן בעבר. כל החוסכים בקרנות הפנסיה יכולים לשלם, ואם זה נשמע מוזר, איך הם מייצרים יש מאין, אני אחזור לוועדת באב"ד שמדברים עליה. 5 חודשים לפני ועדת באב"ד, אומרת הממונה, בחוזר, בוא נקטין את הפנסיה כי אין ברירה. ב2% לשנה, מי שיוצא עם 10 יקבל 600 תוך 20 שנה. אני אומר לא. אחרי 5 חודשים יש ועדה שהם מדברים עליה, שפותרת את כל הבעיה בלי שיורד את הפנסיה בשקל. אז אם אפשר למנוע הפחתת פנסיה ב-34% בלי שקל מהמדינה, אז גם אפשר להגדיל את הפנסיה הזאת בעוד 6.5%. ואני חוזר שוב, חלק מהפנסיה הזאת כבר הייתה צריכה להינתן לציבור.